שביום יום אתה לא באמת חושב שאין סיבה ראשונה. ואתה לא באמת חושב שאין מטרה סופית. כי ביום יום אתה כן מתייחס לדברים כאילו יש סיבה ראשונה ומטרה סופית. אם באמת במוח שלך, תראה, יש סיבה ראשונה, אין סיבה ראשונה. אם במוח שלך היה יושב רק אין סיבה ראשונה, אז לא היה שום משמעות למה שאתה עושה. המשמעות של הדברים נגזרת מיש סיבה. אני שואל אותך, למה אתה קם בבוקר לעבוד? כי משהו. למה אתה אוכל? כי משהו. אבל אם אתה מספיק חכם, אז מה שייך כי? הרי אין שום משמעות לכי הזה. למה אתה נותן תשובות שהן חסרות משמעות? אתה מבין מה אני אומר? כן. מה אתה מבין אותי? פחות או יותר. כדי שתהיה משמעות, חייבת שתהיה סיבה. אתה חייב לחשוב שיהיה סיבה. כן. ראשונה. כן. ותוצאה אחרונה. אבל מבחינה לוגית, לא מסתדר שיש סיבה ראשונה. או תוצאה סופית. כי זה אותו דבר. תוצאה סופית מבחינתי זה שאתה מת. ומה המשמעות של שאתה מת? מה קורה אחר כך? זה נמשך עד אינסוף. לראי, אם תוצאה סופית זה נקרא שאתה מת, הסיבה הראשונה זה נקרא שאתה נולד, אתה יודע. אם מבחינתך, התוצאה הסופית היא שאני מת, אז הסיבה הראשונה היא שאני נולד. כן, אבל אני יוצא מנקודת הנחה שאחרי שאני מת, אני נגמר. אוקיי, אז ההתחלה שלך התחילה בלידה. אז ההתחלה שלך התחילה בלידה. ההתחלה שלי היא תוצאה של אבא שלי, סבא שלי. לא, זה לא נכון. מההיבט הזה, אז מההיבט הזה יש המשכיות. כי הילדים שיבואו אחריך הם תוצאה שלך. כי גם אם אין לך ילדים, כל מה שקורה בעולם, בגלל מה שעשית פה, זה המשכיות שלך. אתה לא יכול לעשות לך את זה, אתה לא יכול להגיד אחרי שאני מת זה נגמר, אבל החיים שהתחילו לפני שנולדתי, זה לא יכול להיות. אני יכול להסביר את עצם הקיום שלי לפי הדבר שנתתי לך. אבל מבחינת המוות... רגע, למה אתה מתייחס למה שהיה לפני שנולדת כהתחלה ולמוות כסוף? כי מבחינתי אחרי שאתה מת אין המשכיות. ולפני שנולדת היה עוד משהו אחר ביחס אליך? ביחס אליי לא היה כלום. אז מה ההבדל בין המוות שלך? ביחס אליי היה את אלה שהביא אותי לעולם, כי אני נוצרתי ממשהו. אז יש גם את אלה שאתה הבאת לעולם. כן, אבל הם לא קשורים אליי, כי אני כבר... אז גם אלה שהביאו אותך לעולם לא קשורים אליך, כי עוד לא היית קיים. אבל הם הסיבה לזה שאני פה. אוקיי, מה אתה בא לומר בזה? וגם אתה הסיבה שהם פה. מה אתה בא לומר מזה אבל? מה אתה מנסה להבין על הסיבתיות? אתה רוצה לדעת מה הסיבה הראשונה? אנחנו מוצאים תשובה לשאלה מה הסיבה הראשונה? כן. אוקיי, יש ספר, קוראים לו להיות אלוהים. אני צריך לקרוא אותו. עכשיו בוא נגיד לך מה כתוב שם קצת. תקשיב, הספר הזה, להיות אלוהים, מתעסק ספציפית בהתברדקות הזאת של הסיבה, המסובב, סיבה, יש סיבה ראשונה, אין סיבה ראשונה. אוקיי, עכשיו בוא נשאל שאלה. איך מגלים מה הסיבה הראשונה? נגיד שבן אדם אומר, אני רוצה לדעת למה, על דבר אחד לדעת למה הוא ככה ולא אחרת. נוכל, למה זה ככה? כי, בסוף הגעת ל... אין סוף. איך יוצאים מהלופ של הלמה הזה? אז מה הדרך? מחליטים על נקודת התחלה. אבל זה לא אומר כלום, מה זה מחליטים? אז תחליט שנקודת התחלה היא אתמול. לא, אתה רוצה תשובה מוחלטת לשאלה. תראה, בהנחה שאתה רוצה למצוא תשובה מוחלטת, אבסולוטית, טוטלית, לשאלה למה אני רוצה כך ולא אחרת. או למה המציאות היא כך ולא אחרת. למה אני רוצה כך ולא אחרת זה טיפה בעייתי. למה המציאות היא כך ולא אחרת? למה ברגע זה המציאות היא X? האם יש תשובה מוחלטת לשאלה הזאת? לכאורה לא. אני אומר לך, למה המציאות כרגע היא X? כי ברגע קודם הייתה Y. אוקיי, למה ברגע קודם הייתה Y? כי ככה, כי ככה, כי ככה, לא הגעת לשום מקום. כי היה מפץ גדול, ולמה המפץ גדול? לא יודע. בקיצור, אתה לא יודע למה זה ככה. כי גם המפץ הגדול זה לאו דווקא תיאוריה, כן. זה לא משהו מוחלט. לא, בוא נניח, גם אם זה היה, זה לא אומר כלום. אז עדיין למה זה היה? אתה לא יכול להגיד למה זה היה, כי עוד לא כלום, אז למה זה היה בכל זאת. ברמה הלוגית, אתה לא יכול למצוא תשובה לשאלה למה. אבל מה לעשות שהשאלה למה מציקה לך? נכון? באמת? יש לי שאלה, האם זה שאתה... בחיי היום יום שלי היא לא מציקה, אנחנו... היא באופן יחסי כן מציקה, אתה לא שואל את עצמך לפעמים, למה הוא ראש הממשלה? איך יכול להיות שכולם טיפשים? אתה לא שואל את השאלה הזאת? לא. אוקיי, אתה לא שואל איך זה שמשהו, מה, אין לך את הלמה הזה על משהו? כאילו מה, אתה לא מציג לך כלום?
כל דבר שמציק לך, זה גם כן סוג של למה. לדעתי אני כבר... שמת לב, כל דבר שמציק לך, זה גם כן למה. נגיד שאתה אומר, למה אני חולה? או למה אני רעב? זה גם כן סוג של למה. מה זה למה אתה חולה? כי אתה חולה. מה זה למה אתה חולה? זה שאלה מטופשת, כי אתה חולה. לא, למה אני חולה? הלמה זה הוא בא וכל... אם היו מוחקים לך את הלמה, החיים שלך הם יודעים אחרת לגמרי, גם לא היית עושה כלום. כן, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. ברמה הלוגית, אין סיבה ראשונה. אם אין סיבה ראשונה, אז אין משמעות לכל הסיבות. אם אין משמעות לכל הסיבות, ברמה הלוגית אין סיבה ראשונה? כן. יפה. אם אין סיבה ראשונה, יש דבר כזה שבכלל נקרא סיבה? אז מה זה סיבה? זה סתם רצף של אירועים, וזהו. כאילו, מה קשור סיבה בכלל? אז מה זה סיבה? מה זה בכלל נקרא סיבה? אם אין סיבה ראשונה, אז מה זה סיבה? דברים קורים. מה קשור סיבה? אופן, אם אין... אוקיי, בלוגיקה אין סיבה ראשונה. אם אין סיבה ראשונה, אז אין משמעות יותר לסיבתיות. אין משמעות לסיבתיות, כי נגיד שמישהו עושה לך משהו רע, ואתה שואל את עצמך, רגע, למה הוא עשה לי את זה? כי... וזה מרגיע אותך, אז רק אתה טיפש. כי אם אתה תשאל, רגע, ולמה זה קרה? ולמה זה, ולמה זה, ולמה זה? אותו פעם תגיע לשום מקום. לכן, אם מישהו עשה לך משהו רע, ושאלת את עצמך, למה זה קרה לי? ומצאת התשובה וזה הרגיע אותך, אז רק בגלל הטיפשות, שלא שאלת עוד כמה פעמים על התשובה, ולמה, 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 ולמה. ועוד פעם לא אתה מגיע לשום מקום. אמת? כן. או נגיד, אם אתה רוצה לעשות משהו ואתה מתאמץ. רגע, למה אני מתאמץ? כי בסוף זה ייתן לי. אם זה מנחם אותך, זה גם טיפשות. כי אם אתה שואל, ומה זה ייתן לי? ומה זה ייתן לי? ומה זה ייתן לי? אתה גם כן לא תגיע לשום מקום. נכון? זאת אומרת, שעוד פעם, ברמה הלוגית אין סיבה ראשונה, ואין תוצאה אחרונה. אין בסוף איזה אידיאל שאמורים להגיע אליו, כי זה ממשיך עד אינסוף. ואין איזה סיבה ראשונה למה זה קורה, כי זה התחיל עד אינסוף אחורה. בסדר? עכשיו, אבל במקום הזה גם אין אותה משמעות לסיבתיות. אם אתה באמת מבין את זה, אז נגמר כל המשמעות של החיים בעיקרון. כאילו, כל המשמעות נעלמות. נגיד דוגמה, אתה עושה פעולה כי רצית קודם לעשות אותה. אבל מה אכפת לך מה רצית קודם? הרי אין לזה שום משמעות. ולמה רציתי קודם? ולמה זה ולמה זה? לא יודע, בשביל מה לעשות קדימה? עוד פעם, תקשיב, אני רוצה להסביר עוד דבר. כשבן אדם חוקר את הנושא של סיבתיות, אם הוא חוקר אותו רק לוגית, שכלית, אז זה נשאר לוגית, שכלית. אבל אם אתה באמת מתבונן בתוכך על תהליכים, ולא שואל שאלה פילוסופית למה דברים קורים, שאלה פילוסופית, אלא באמת לוקח משהו שאתה עושה, ואתה יכול להגיד, למה אני עושה את זה עכשיו? למה אני רוצה את זה? למה אני מבין את זה? למה אני חושב ככה? אז כשאתה מבין שאין סיבה ראשונה, זה משפיע עליך בחוויה. זה לא רק איזו תיאוריה שאין סיבה ראשונה, אתה באמת חווה את האין סיבה ראשונה. אתה מבין את ההבדל? כן. יש... בוא נחשוב למה העולם קיים. אין סיבה ראשונה. אוקיי, אבל יש? לא, לא אכפת לי למה העולם קיים. אני רוצה לדעת למה אני קם בבוקר לעבוד. רוצה לדעת למה אני עושה פעולות. אם אתה שם החוקר, אז כשאתה מגלה שאין סיבה ראשונה, זה בעצם משפיע עליך בחוויה. עכשיו, אם בן אדם נכנס למקום של למה, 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 הוא מגיע לאין סיבה ראשונה, ואז הוא בבעיה. למה הוא בבעיה? כי יש בתוכו את הכל שאומר לו לא נכון, כן יש משמעות, כן יש מטרה, כן יש תכלית, כן יש סיבה. כי אם באמת אתה בטוח במה אנחנו שאין סיבה ראשונה, אז מה אתה עושה בכלל? למה לפעול? מה התכלית של הפעולה? כאילו בשביל מה? אתה מבין? אתה מצליח להבין את זה? כן. מה אתה מבין? פחות או יותר. מה אתה מבין? אני מנסה לקחת את זה לקרקע, כי עוד פעם אנחנו מדברים על דברים שהם... לא, אנחנו אתה. אני מדבר על דברים ממשיים דרך אגב. אני מדבר על דברים... בחוויה שאתה חווה את זה כרגע, אתה חווה את זה כדברים מופשטים. נכון. אבל אתה מדבר על דברים מאוד ממשיים, אוקיי. המשמעות לדעתי... אני לא הולך כל כך רחוק למה אני רוצה את מה שאני רוצה. כאילו, אני עוד לא הגעתי לחפירה עצמית עם עצמי, כאילו, להבין... את המטרת העל שלי. או את סיבת העל. לאו דווקא שלך, של המציאות. או את סיבת העל. תראה, נגיד שבן אדם שואל את עצמו למה אני חי, או מה המטרה שלי בחיים, למה אני צריך להתקדם. עכשיו, השאלה הזאת, הדרך למצוא תשובה לשאלה מה מטרתי בחיים, היא נגזרת
של שאלה אחרת בכלל, מה מטרת החיים עצמם. נגיד שאתה בא לעסק ואתה אומר, מה תפקידי בעסק, קודם כל בוא תנסה להבין מה העסק עושה בכלל. אם אתה לא יודע מה העסק עושה, אתה יכול לדעת מה אתה צריך לעשות. זאת אומרת שמי שרוצה למצוא תשובה ברורה לשאלה מה אני צריך לעשות בחיים, הוא צריך קודם כל למצוא תשובה ברורה לשאלה למה בכלל יש חיים. למה בכלל העולם קיים? למה בכלל אלוהים ברא? למה בכלל המציאות קיימת? כי אם אין לך מושג למה המציאות קיימת, אז כל ההסברים למה אתה עושה פה הם קשקושים, כאילו, אתה יודע, כי אתה יכול להביא כמה תורות שאתה רוצה. כי החיים שלך הם תת תהליך, הם חלק מתהליך של המציאות באופן כללי. ואם לא ברור לך למה המציאות קיימת, ולמה המציאות בכלל משתנה, ולמה הדברים קורים בכלל, אז איך אתה יכול לדעת מה אתה צריך לעשות, או מה תפקידך בכוח? אתה מסכים איתי? יפה, זאת אומרת שהשאלה מה הסיבה שאני עושה דברים או מה מטרת העל שלי היא בעצם נגזרת, היא בעצם אמורה להיגזר מתוך התשובה לשאלה מה מטרת העל הכללית. ואם אתה מחפש מטרת העל כללית, אתה לא מוצא. אם אתה לא מוצא מטרת העל כללית, אז מה שאחרי שאני מטרת העל שלי. ואם אין לי שום מטרת העל, אז גם מאיפה גוזרות את כוחה מטרות המשנה? אם למטרות המשנה אין כוח, אז מה אני בכלל זז? מה התשובה? אם באמת אתה לא... אתה אומר, מה התכלית של הכל? קודם כל, את המילה, אתה תחליף למילה. אני. יפה. נגיד, אני חושב שלכל אין תכלית, באופן כללי. אז אוקיי, אז מה... אז אני יורד למטה. גם לאין תכלית. אם אין תכלית כללית, אז מה אכפת לך מה אתה עושה בכלל? אז אין שום משמעות, אז אתה יכול למה לאכול? תפסיק לאכול וזהו. אם אין איזו מטרה כללית, אז מה המטרה של כל ההתקשקשות הזאת? אוקיי, אני יכול להגיד, אז למה, אז אני לא אעשה כלום, או שאני אעשה דברים... לא, גם לא משנה אם תסתרה, אם באמת היית מבין שאין מטרה כללית, כבר לא היית שואל את עצמך יותר גם מה אני צריך לעשות. לעשות או לא לעשות, אין מטרה כללית, מה אכפת? אתה רוצה לעשות, תעשה, לא רוצה לעשות, אל תעשה. אבל למה זה לא יש לך טוב. אתה אומר שאין מטרה כללית, אז... עוד פעם אתה. אם אני אומר שאין מטרה כללית, אז מוריד לך את הרצון לעשות דברים. נכון. אבל מה לעשות שאין בן אדם אחד בעולם, יש מלא אנשים שיכולים להגיד לך, כן, אני יודע שאין שום מטרה, ואני יכול להוכיח לך שאין שום מטרה. אבל הם לא באמת חווים את זה. כי אם באמת הם מבינים מה שהם אומרים, הם לא היו עושים שום פעולה. כי יש מטרה... עדיין צריכים להרגיש טוב. אני הבנתי איפה שלא להרגיש טוב עדיין. אם באמת היית מבין שאין סיבה ראשונה, גם לא הדבר שנקרא טוב ורע. אבל עדיין בן אדם חווה טוב ורע. זה מה שאמרתי, כי הוא לא באמת חווה את מה שהוא מבין שאין סיבה ראשונה. ואולי בעצם... עוד פעם, אם טוב ורע, מה זה טוב ורע? מה זה טוב ורע? את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. מה זה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? זה משרת אותי, זה לא משרת אותי. זה עושה לי טוב, זה עושה לי רע. זה ממלא את רצוני, זה לא ממלא את רצוני. זה משרת את המטרה שלי, זה לא משרת את המטרה שלי. אבל אם אין איזה מטרה כללית, למה בכלל יש לך רצון? הרי רצון זה ביחס למטרה. אם אין מטרה, אין רצון. ואם אין שום, ואם אין איזה סיבה, אז גם אין מטרה. אם אין מטרה, אין רצון. אין רצון, אין טוב ורע. אם אין סיבה לשום דבר, אם באמת היית חושב שאין סיבה לשום דבר, כל המטרות שלך הוא נעלמות, והרצון שלך היה נעלם, ואז זה טוב ורע הוא נעלמים. זאת אומרת שבן אדם שאומר זה טוב, זה רע, הוא לא באמת חווה שאין שום סיבה. כי אם אין שום סיבה, נגמר המשמעות, נגמר הטוב והרע. טוב ורע זה תוצאה של משמעות. למה באמת להתאמץ? אל תתאמץ. למה בן אדם... הנה, אמרת לך, אל תתאמץ. אוקיי. עוד פעם אתה מדבר על בן אדם. נגיד, אני מבין ש... ממשיך להתאמץ, למרות שאני מבין שאין מטרה ראשונה, נניח, תשובה, כי אתה לא באמת מבין, לא את זה ולא את זה. אוקיי. דרך אגב, תסתכלו, כל בן אדם שמתאמץ, גם לא מתאמץ יותר מדי. כי יש לך מטרות, ואתה לא מתאמץ עד הסוף להשיג אותן, למה? כי אם אני אומר לך, תתאמץ עד הסוף להשיג, אתה אומר, אבל מה יצא לי מזה? אבל אין מטרה ראשונה. אני אומר לך, אז אתה נוח, לא, אבל יש מטרה. עוד פעם, כאילו, הבן אדם, מהצד שהוא חושב שאין סיבה ראשונה, אז הוא מתאמץ כזה לאט. כאילו, אין בן אדם אחד בעולם שאמר, יש לי מטרה, אני עכשיו משיג אותה עד הסוף, אף אחד לא מתאבד על המטרה, אף אחד לא מוכן לוותר על הקיום שלו למען המטרה. ברמת ההגדרה, אם הייתה לך מטרה שהיית רוצה אותה ב-100%, גם היית משיג אותה בעיקרון. בהגדרה. אבל אף אחד לא... אין בן אדם שכשהוא רוצה מטרה הוא חושב רק על המטרה. אין בן אדם שכשהוא רוצה מטרה כל המטרות שלו מתבטלות. יש לו מטרה, הוא מתעצל. זאת אומרת, העצלות של הבן אדם להשיג את המטרות שלו היא בגלל שבתוך תוכו הוא אומר, כן, נו, אבל מה זה משנה? בסוף אין שום מטרה, זה לא משנה, זה וזה.
אוקיי, ואז שהוא סובל, אומרים לו, אבל מה זה משנה? אומר, לא, מה זאת אומרת מה זה משנה? אבל יש מטרה. מה, אני סתם חי בלי מטרה? אומר, בתוך הבן אדם עצמו, אתה לא בטוח שאין סיבה, ואתה לא בטוח שאין סיבה. אתה בקיצור לא באמת יודע מה קורה שם, במנגנון. יש בתוכך כל אחד שאומר, תקשיב, יש סיבה. יש בתוכך כל אחד שאומר, אין סיבה. ושני מפעילים אותך. אבל אני יותר בטוח באינסיבה. אם היית בטוח באין סיבה, לא היית מבין את מה שאמרת עכשיו. אם באמת היית בטוח שאין סיבה ראשונה, לא היית מבין את מה שאמרת, כי אז לא היית מבין מה זה סיבה, אז מה זה סיבה? אתה מסביר לי שאין סיבה ראשונה, אבל אם אתה חושב שאין סיבה ראשונה, אז מה זה סיבה? יכול להיות שאין בכלל סיבה. רגע, שנייה. רצף של שתי אירועים שקורים? כן, אבל... בסמכות אחד לשני. אמת. יכול להיות שאין סיבתיות בכלל. זה בדיוק מה שאמרתי קודם, נכון? זה נקרא סיבתיות. אמת, אבל מה לעשות שלמזלך הגרוע, גם שאתה מבין את זה, עדיין המוח שלך מרגיש סיבתיות. אז מאיפה נוצרה תחושת הסיבתיות? אז מה זה סיבתיות בכלל? סיבתיות זה שתי אירועים שקרו בסמיכות אחד לשני, שדבר גרם לדבר. מה, לא, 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 תקשיב. שני אירועים שקרו אחד בסמיכות, תראה, תראה. יש... לא, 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 בוא ננתח את זה, זה גם קשור לקודם. יש אירועים שקורים, יש תחושה של זמן שאומרת לך שהם בסמיכות, ויש תחושה של סיבתיות. אתה לא באמת יודע שזה גרם לזה. זו תחושה שזה גרם לזה. אם אתה לוקח נייר ואתה קורא אותו, למה נייר קרוע? כי אתה קראת אותו. אתה יכול להוכיח שזה בגלל שאתה קראת אותו? חברים, זה דברים שאנשים לא חושבים עליהם ביום יום. אבל קחו דוגמה. נייר? אוקיי, נייר? עכשיו הוא שלם. עכשיו אני קורא אותו. עכשיו יש פה מישהו שחושב, עכשיו מה אתה יודע? שקודם יש לך תמונה במוח של נייר שלם, יש לך תמונה במוח של נייר קרוע, אבל אתה אומר למה זה קרוע? כי הוא קרא את זה. האם אתה יכול להוכיח שהנייר קרוע כי קראתי אותו? אתה יודע שקודם הוא היה שלם, אתה יודע שכרגע הוא קרוע, אבל האם אתה יודע שכרגע הוא קרוע כי קראתי אותו? אולי זה לא קשור בכלל, אולי הוא קרוע מסיבה אחרת. אולי בכלל הוא היה צריך להיות קרוע עכשיו בלי קשר למה שהיה קודם. מה עם כל הפעולה שעשית? אתה זוכר שהיו פעולות, אבל אתה לא יכול להוכיח שאחד מוביל לשני. אתה, אין לך שום דרך להוכיח שזה בגלל הקודם. אתה יכול להגיד, תראה, קודם לא ידעתי, אחר כך למדתי, עכשיו אני יודע. אבל האם בגלל שלמדתי אני יודע? איפה זה שבגלל שלמדת אתה יודע? אתה אומר, לא, אבל תמיד שאני לומד אני יודע. באמת. וזו הוכחה שבגלל זה אתה יודע, או תמיד כשאתה לומד בתצפיות שלך, אתה יודע, יכול להיות שתהיה תקופה, אם נגיד תחיה מספיק זמן, אתן לכם דוגמה, זה שלוקח אש, אני שורף את הנייר, הוא נשרף. אתה אומר, מה שרף את הנייר? האש. אבל איך אתה יודע שהאש שרפה את הנייר? אולי זה שני תהליכים שונים, שבאופן אקראי, כרגע האש... גורמת לנייר להיות במצב שמוגדר על ידיך כשרוף. אבל מי אמר שזה האש? אולי יכול להיות שאם יהיה לנו יותר תצפיות על פני 100 מיליארד שנה, יכול להיות שיהיו מצבים שהאש לא תשרוף את הנייר, אבל באופן אקראי כרגע היא שורפת. אתה אומר, זה בגלל זה, אולי זה לא בגלל זה. כמו שניסיון לתידי של זה, האש לא תשרוף את הנייר. נכון, יכול להיות שאם יהיו לנו מספיק תצפיות, ולכן כל ההוכחה על גיל היקום היא גם כן קשקוש. למה כל ההוכחה של גיל היקום היא קשקוש? כי איך מוכיחים את גיל היקום? איך מוכיחים את גיל היקום? איך יודעים שהעולם הוא קם 14.5 מיליארד שנה או כל תאריך אחר? אומרים, תראה, יש מהירות מסוימת כרגע, ועכשיו יש את הקשר הלוגי של, ואנחנו מניחים שהמהירות הזאת הייתה קיימת כל הזמן, ואנחנו מניחים שחוקי הפיזיקה הם יציבים בצורה כלשהי, ואז כנראה שהגיל הוא X. איך אתה יודע, אולי לפני 100,000 שנה, היה שונה לגמרי, משהו אחר לגמרי, שלא קשור בשום צורה לפה, והמפץ הגדול בכלל לפני 100 שנה, והוא יתאר, איך אתה יודע? אתה לא יכול להוכיח. אתה מבין? עכשיו, אלא מה? שעדיין יש תחושה של סיבתיות. אתה אומר, אז מאיפה באה תחושת הסיבתיות? מה אתה אומר? מה אתה חושב? עכשיו, למה זה מעניין? כי בלי להבין את זה, אתה לא יכול אף פעם להבין למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה, אתה לא יכול להבין למה אתה עושה את מה שאתה עושה. בלי למצוא תשובה ברורה לשאלות האלה, אתה לא יכול לדעת מה המטרה שלך בכלל פה בכדור. אבל גם אם התשובה, אתה לא יכול לדעת. אתה עוד לא מצאת את התשובה. חכה שאתה מצאת את התשובה. לא, סליחה, אני לא הבנתי. גם אם אתה תמצא איך הכל התחיל, או ממה, או מתי התחיל זמן, או וכו'. אז עדיין פעם אחת תבין מה קורה פה. רגע, אז איך עדיין תזהה את המטרה שלך פה? איך זה עוזר לך?
אם תדע שהעולם נוצר כך וכך, זה עוזר לך כרגע להבין מה המטרה שלך? תשובה. ברמה הלוגית כרגע, על סמך מה שאתה מבין, מאוד יכול להיות שגם אם תמצא מה הסיבה הראשונה, עדיין לא תדע, אבל מה אני צריך לעשות פה. אמת. אמת. אבל ברמה הלוגית אתה מבין שאם לא תמצא מה הסיבה הראשונה, אז אתה בטוח לא יכול לדעת מה אתה צריך לעשות פה. כי אתה עוד למדת מה הסיבה הכללית. זאת אומרת, אתה יכול להיות שאומרים לך, תראה, מטרת החברה היא למכור גרעינים. מה אתה צריך לעשות פה? לא יודע. אבל אם אתה לא יודע מה מטרת החברה, אז בטוח שאתה לא יודע מה אתה צריך לעשות פה. אתה מבין? כאילו... יש אפשרות... ואני אומר לך, שאם תבין למה תחלת החברה, אתה גם יודע מה אתה צריך לעשות פה. זה יכול את הגרעינים. אולי. נו. יש אפשרות שהכל אקראי, ויש אפשרות שהכל סיבתי. מה זה אומר הכל סיבתי בכלל? מה זה הכל סיבתי? אתה מבין שהכל סיבתי זה כמו להגיד הכל אקראי? נכון. מה שלהגיד הכל סיבתי, זה בעצם אומר שאין שום סיבה שאין לפניה עוד סיבה. הכל סיבתי כולל הסיבה הראשונה או לא כולל הסיבה הראשונה? אם תגיד שהכל סיבתי חוץ מסיבה אחת, אז לא הכל סיבתי. אם תגיד שהכל סיבתי, לא, הכל סיבתי, לכל דבר יש סיבה. אז בעצם יש שום משמעות לסיבות, אז זה כבר הפך להיות אקראי. ומצד שני, אפשר להסתכל על זה ביותר מתוחכם, שלהגיד שהכל אקראי זה בכלל הסיבתיות הכי גדולה. כי אם אתה אומר שיש כל דבר... יש לה אקראיות הזה שהוא סדר. לא. תסתכל, בוא נחדד את זה. כי אם אתה אומר, הכל סיבתי לכל דברי סיבה, אתה בעצם אומר, תראה, תודה למה זה פה עכשיו. לא בגלל שזה עכשיו צריך להיות פה, בגלל משהו אחר. אבל אם אתה אומר, לא, זה נמצא פה, בכלל בלי שום קשר למשהו אחר. למה זה פה? כי כרגע זה פה. הסיבתיות של הדבר הופכת יותר משמעותית. אם אתה אומר שהכל אקראי, זה בעצם הופך את המנגנון ליותר סיבתי. אם אתה רואה דבר, ואומר לך, למה זה קורה? בגלל ש... בעצם אמרת, בעצם את הסיבתיות שלו, את הסיבתיות, הוא לא מחויב בפני עצמו, הוא תוצאה של משהו אחר. ואתה אומר, לא, זה לא תוצאה של משהו אחר בכלל, זה בפני עצמו, זה פה בכלל. אה, באמת? מה, זה כרגע צריך להיות פה? זה בכלל, זאת אומרת, זה בכלל לא חשוב שום דבר קודם, זאת אומרת שכרגע אם הוא פה, בגלל שכרגע הוא צריך להיות פה. אבל מצד שני, הוא כל כך צריך להיות פה, שבעוד שנייה הוא כבר לא יהיה פה. מצד אחד זה ממש סיבתי, מצד שני זה שום משהו. אז איך יוצאים מהלופ הזה של הסיבתיות? מה את מבינה אותנו? מה הבנת אותנו קצת? תראי, דרך אגב, לפעמים שאתה מבין, זה סימן שלא הבנת. לפעמים אם אתה מבין, זה אומר שלא הבנת מה דיברו איתך. כי אם אתה לא הבנת, אז כנראה שהבנת מה אמרו לך. מה הבנת ומה לא הבנת? כאילו גם נגיד לא הבנתי, לפעמים אם הבנת זה בעיה חמורה. מה הבנת קצת? רוצה שאני אשאל אותו? את האדון הזה? מה אתה אומר? אני לא יודע. שאין סיבתיות, שסיבתיות זה אקראיות. אנחנו פה מנסים להבין את המנגנון של הסיבתיות. להבין את המנגנון. להבין מנגנון. שאתה אומר זה בגלל זה. מה זה אומר זה בגלל זה? מה זה אומר סיבה בכלל? מה זה סיבה? אם אני אעשה, אז יקרה. האם באמת זה קורה כי עשית, או שזה... אין סוף את זה. כל הזמן אתה רוצה לדעת על איזה סיבה, ואתה מגיע לסוף שאין סיבה. אז איך עושים הלופ הזה? שואלים מה זה סיבה הראשונה, ומה המהות של הסיבה הראשונה? איך אתה יודע מה? לא, יש שאלה יותר פשוטה מסוף, שאלה יותר בסיסית. מה השאלה? במקום לשאול מה המהות של הסיבה הראשונה, מה צריך לשאול מה זה סיבה בכלל? מה זה סיבה? סיבה זה זמן, במקום. סיבה... זה משהו גרם למשהו. לא. יפה. פה צריך להתחיל לדייק. זה לא משהו גרם למשהו, זה אני כרגע חווה תחושה מסוימת ביחס לקשר שיש בין שתי תמונות שיש לי במוח. זה בכלל לא קשור לסיבה. זאת אומרת, הסיבה בכלל לא פנבן, זה כמו שקודם דיברנו על הזמן, כאילו הסיבה מבדת משמעותה. זאת אומרת, זה לא שבאמת יש סיבה. זה אני חווה תחושה מסוימת ביחס לשתי תמונות שיש לי במוח. יש לי תמונה אחת במוח שאומרת לי עבר, שיש לי תחושה שהיא קרתה בעבר, יש לי תמונה אחת במוח שאומרת לי זה קורה בהווה, ויש לי תחושה שאומרת לי זה בגלל זה. יכולה להיות תחושה שאומרת זה לא בגלל זה. אתן לך דוגמה, נגיד שהשמש זורחת בבוקר, אתה חושב שזה בגללך? לא. אתה
אתה יכול להוכיח שזה לא בגללך? גם לא. אולי אתה אלוהים, כן? איך אתה יכול להוכיח שזה לא בגללך? כי לדעתי אין לי שום השפעה על זה שהשם תזרח. אני שאלתי אם אתה יכול להוכיח שזה לא בגללך. לא מה אתה חושב, לא מה אתה מרגיש. אם אתה בטוח ב-100% שזה שיש אסונות בעולם זה לא בגללך. אתה יכול להוכיח שזה לא בגללך? אולי זה בגללך. אם אתה עכשיו נגיד, תיקח נייר ותקרא אותו, אתה יכול להוכיח שזה בגללך? אתה אומר, כן, כי זה בגללי. אני צריך למצוא את הקשר, אבל ביני לבין האסון. האם אתה יכול ומה הקשר בינך? אם אתה לוקח נייר ואתה קורא אותו, אתה יכול להוכיח שזה בגללך קרוע? מה הקשר? אתה יכול להוכיח שזה בגללך? או שאתה יכול להגיד, אני זוכר רצף של תמונות, רצף של תמונות שנראה לי הגיוני. אז גם מי שרוצח, אפשר להוכיח? אה? לפי השיטה הזאת, גם מי שרוצח, אי אפשר להוכיח שהוא רצח? אם בית משפט... להוכיח שהוא רצח או שבגללו הבן אדם נאמת? לא, זה לא משהו אחר. שבגללו הבן אדם מת. יכול להיות שהבן אדם סבל למחלת לב, הוא מת בגללו. תראה, ביום יום אנחנו הולכים על רובריקה של זה בגללך, זה לא בגללך. אבל באופן מוחלט, אתה לא יכול להוכיח משהו שהוא בגללך לא בגללך, כי הסיבתיות זה לא משהו מוכח. אתה לא יכול להוכיח שמשהו... איך מוכיחים שמשהו, אתה אומר, לא, אבל פה יש לנו מספיק תצפיות שאומרות לנו שזה תמיד קורה, ולזה נקרא סיבה. זה לאו דווקא שהתצפיות בעבר יהיו זהות לעתיד. אמת, אני מסכים איתך. כי יכול להיות שני אירועים שגרם לאירוע, אבל אם היית יודע... האירוע הזה יגרום לאותו אירוע בעתיד. לאירוע הפוך בעתיד. לאותו אירוע. בעקרון סיבתיות, מה זה אומר? שעד פה, וכל פעם שלקחנו אש, ושפחנו עליה מים, נשפך המים, אבל מי אמר, אולי בפוק, אולי תדלק בעתיד. זהו, זה יכול להיות שבעתיד אנחנו נשפוך על נייר בוער מים, והוא ידלק. והוא ידלק יותר אפילו. והוא ידלק. או שלא השפיע. האם אתה יכול להוכיח שאף פעם וביקום, כי יש לנו תצפיות מוגבלות של 1,000 שנה, 2,000 שנה, 5,000 שנה. נכון. יש לנו זיכרון מוגבל, אתה יודע, ויש לנו אין סוף מקום וזמן, לך תדע מה קורה שם. עכשיו מישהו יגיד לך לא, אבל אני יכול להוכיח לך שחוקי הפיזיקה הם ככה, אבל איך אתה יכול להוכיח ששם חוקי הפיזיקה ככה? תראה, השכל שלי חושב ככה, מי אמר שמה שהשכל שלך אומר לך זה נכון? טוב, עכשיו, לאיפה כל זה מוביל? עכשיו, לאיפה כל זה מוביל? אוקיי, לאיפה כל זה מוביל? אז אם אתה בכל זאת רוצה לדעת מה המטרה, אז איך מתקדמים קדימה למה המטרה, או לאיפה כל זה מוביל? אז פה עכשיו שואלים מה זה בכלל סיבה? עכשיו, כששואלים מה זה סיבה, זה שאלה לא מדויקת. הבן אדם לא צריך לשאול מה זה סיבה, הוא צריך לשאול מה אני מגדיר כסיבה. השאלות צריכות להיות מרוכזות בך. כשאני מרגיש כלפי משהו שהוא בגלל משהו אחר, איזה תהליכים המוח שלי עשה לפני שהוא אמר זה בגלל זה? תקשיב. זה שעברת למתבונן בעצם. אני אסביר עוד פעם. תמונה לפני, תמונה אחרת. מותר? מה? אני רואה את האנשים, אני אומר, זה, כן. אני מבקש אישור. לא, שלא יהיה בעיה, אני מבקש אישור. כאילו, זה תלוי במוח שלי כאלה, איך אתה מגדיר את זה? אני רגע, אני רוצה להסביר אותו, אני רוצה להסביר. מי שרוצה תשובות לשאלות האלה, יש שתי דרכים למצוא תשובות לשאלות האלה. אחד, זה אני יכול לתת תשובות פילוסופיות לשאלות האלה, כגון... אתה יודע, סיבה נוצרת מזמן, זמן נוצר משינוי, שינוי נוצר מהבדל בין יש לאין, הבדל בין יש לאין נוצר משום דבר, ולכן אין הבדל בין סיבתיות לנסיבתיות, לדוגמה. קודם כל ברמה הלוגית, מה הייתה תשובה ברמה הלוגית? סיבתיות... לא, בסוף, מה שיכול להיווצר מהן? כל הקרעיון של סיבתיות ואין סיבתיות היא תוצאה של אירועים בתוך זמן, שאתה אומר פה יש קשר, פה אין קשר, אוקיי? אתה יכול שם גם כן. אוקיי. אתה אומר, פה יש קשר, פה אין קשר. והכל נובע מהתפיסה של הזמן בכלל, של שינויים בתוך הזמן. והזמן והמקום, אם תבדוק ממה הם עשויים, ותגלה שהם עשויים מכלום. אם תבדוק ממה הכלום עשוי, תראה שאין הבדל שהוא עשוי מזה שהוא לא משהו, מההפרדה שבינו לבין המשהו. אם תבדוק ממה עשוי ההפרדה בין המשהו ללא משהו, אתה תגיע לאין שכל, ואז באין שכל אין שום שאלה. מה זה פשוט? לא בשבילי. מה? לא בשבילך כרגע עדיין.
לא, הוא אומר שזה פשוט, אמרתי שזה לא בשבילי, לא בשבילי פשוט. אוקיי, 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 טוב. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד זה כזה דבר, תקשיבו, התשובה לשאלה מה הסיבה הראשונה, אפשר לתת המון תשובות לוגיות שיהיו דיוניות. אפשר להגיד לך, אתה יודע את האמת? כשאתה שואל מה הסיבה הראשונה, אולי בכלל אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. כשאתה אומר מה הסיבה הראשונה, אתה בעצם מניח שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. אולי אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אולי אין הבדל בין הקריא לסיבתי. ואז אם אין הבדל בין הקריא לסיבתי, זאת אומרת שאלה מה הסיבה הראשונה. אבל אם אתה מבין את זה, אתה גם חווה אחרת את כל המנגנון. עכשיו, אני מנסה לכוון את זה לכיוון אחר. אני מנסה להגיד שמי שבאמת רוצה תשובה לשאלה הזאת, הוא צריך לשאול את השאלה לא כשאלה פילוסופית תיאורטית של מה הסיבה או משהו כזה, אלא לשאול בחוויה שלו. תבינו עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. המטרה היא שכשאתה מוציא מילה מהפה, שתבין את כל התהליכים שהמוח שלך עשה לפני שהוא אמר את המילה הזאת. שכשאתה חווה חוויה, שכשאתה מרגיש שאתה אוהב מישהו, שאתה מרגיש שאתה שונא מישהו, שאתה תהיה מודע לכל הפעולות שהמוח שלך עשה בחלקיקי, חלקיקי, חלקיקי שניות לפני שהרגשת את האוטפוט הסופי של אוהב. שאתה אומר, אני רוצה לאכול, אני מפחד מה, אני כועס על, אני אוהב את. אתה צריך להיות מודע פעם אחת לכל התהליכים הכי קטנים שקרו לך שהאוטפוט שלהם היה אני אוהב, אני שונא, אני רוצה, אני לא רוצה, אוקיי? זאת אומרת, המטרה היא התבוננות פנימה. עכשיו, אני אומר שאנחנו לוקחים את ההתבוננות הפנימית הזאת ואתה לוקח, אתה לוקח תחושה של סיבתיות. אתה מתבונן במצב, דוגמה, תן דוגמה עוד פעם, נגיד לוקח, תסתכל, אתה רואה את זה? נהיה? אתה רואה אותו? פתוח. עכשיו, אני מקמת אותו, אוקיי? אתה רואה אותו? מקומט. עכשיו, אתה כרגע חווה תחושה של סיבתיות. אתה אומר, הנייר כרגע מקומט כי הוא קימט אותו. עכשיו, אתה צריך להיכנס לתוך המוח של עצמך ולנסות לפצח מה קרה במוח שלי שהאוטפוט שלו היה התחושה של זה בגלל זה. שתי תמונות ועוד איזו תחושה. אבל מאיפה התחושה הזאת נוצרה? נכון, יש תמונה של פתוח, תמונה של זה, ויש את התחושה שאומרת זה בגלל זה. אבל מה יש מאחור, לפני כאילו, מאיפה באה התחושה הזאת שאומרת זה בגלל זה? כאילו, מה יש לפני? אז זה דברים שתבין שאם המוח היינו פורסים אותו, זה כאילו קורה בחלקיקי, חלקיקי, חלקיקי רגעים. כי אתה ברגע אחד כבר מחשב את הסיבה, את התוצאה, את הזיכרון, את הפעולה, את הרצון, ואתה אומר, בינגו, זה מה שאני רוצה. ופה אני אומר לך להיכנס לרזולוציה, שאתה כאילו צריך לנתח מה קרה לי במוח לפני שהוא אמר לי זה בגלל זה. אוקיי, אז מה המוח, אז אם ניתן תשובה לשאלה הזאת, למה המוח שלי אמר לי שזה בגלל זה? כי הוא עשה אשר השלכה לכל המקרים שהוא ראה דבר גדול שהפך להיות דבר קטן בעקבות משהו, ואז הוא חשב שיש סיבתיות ביניהם. ולכן הוא הניח שזה בגלל זה. אבל אם אני אלך איתך עוד יותר עמוק, מאיפה בא למוח בכלל תחושת הסיבתיות? למה בכלל המוח מניח שיש סיבתיות? לא למה המוח אומר שמשהו בגלל משהו, אלא למה בכלל הוא מניח שיש סיבתיות? מאיפה בכלל באה המחשבה שאומרת, אתה יודע, יש משהו שקורה בגלל משהו? מאיפה בכלל באה התחושה הזאת שאומרת שמשהו קורה בגלל משהו? מה אתה אומר? אתה מבין את הרזולוציות? עכשיו, זה לא מאיפה המוח, זה מאיפה המוח שלי כרגע גורם לי. זה כאילו, אתה צריך לקחת את עצמך, להסתכל על תחושה של סיבתיות, לדוגמה, איפה כל אחד מרגיש סיבתיות? באוכל. אם אני לא אוכל, אני אהיה רעב. למה אני שבע? כי אכלתי. זו תחושה של סיבתיות מאוד מוחשית. או נגיד, אם אני לא אעבוד, היה לי כסף. סיבתיות. עכשיו, השאלה היא, מאיפה המוח מייצר את התחושה של הסיבתיות, או לא מאיפה, או מה עומד מאחורי התחושה של הסיבתיות, מאיפה נוצרת התחושה שיש משהו בגלל משהו, לא למה אני חושב שאני שבע בגלל שאכלתי, כי תמיד כשאכלתי הייתי שבע. דוגמה, למה אתה חושב שאתה שבע כי אכלת? כי עד כה, תמיד אחרי שמופיעה לך תמונה של רעב ותמונה של אכל, מופיעה תמונה של שבע. לכן אתה אומר, אני שבע כי אכלתי. אתה כאילו זוכר, יש לך תמיד, כאילו, אם נגיד פעם ראשונה אכלת נהיית שבע, אתה עוד לא יודע שכשאוכלים נהיים שבעים. אבל אם כל פעם שאתה אוכל נהיית שבע,
נראה, אז אתה יודע, כנראה שאני שמח, כי אכלתי. מי אמר, אולי זה לא קשור בכלל. עכשיו, אבל השאלה היותר עמוקה היא, מאיפה בכלל בא לך המחשבה שמשהו קרה בגלל משהו? אני אוכל, לא, אני רעב, אני אוכל, אני שמח. אבל למה אתה חושב שאחד קשור לשני בכלל? מאיפה בא לך תחושת המשכיות הזאת? לא תחושת המשכיות, מאיפה בא תחושת הסיבתיות? הסיבתיות, למה אתה חושב שמשהו הוא סיבה של משהו? והשאלה צריכה להיות פנימה, אתה פשוט צריך לשבת, הבן אדם צריך לשבת מול עצמו, למה אני כרגע חווה שהדבר הזה הוא בגלל הדבר הזה? הרי אני יודע, אני זוכר שקודם היה ככה, אני רואה שעכשיו קורה ככה, אבל למה אני חושב שזה בגלל זה? מאיפה באה תחושת הסיבתיות הזאת? מה אתה אומר? יש לך מושג? אתה הבנת את השאלה אבל? כן. מה הבנת את השאלה? לא, אני זה אין פה את הסיבה. אני מבין לראות את העמוק. אז אנחנו כאילו... רואים את התוצאה מזה. אני רעב בגלל... אני אפשר סבל בגלל שאני... אני תירעב, עכשיו אני סובר בגלל שאני אכלתי. אבל מה ש... מה גרם לך לחשוב שזה משהו בגלל? בגלל הזה, המילה בגלל. זה סיבה. המילה בגלל, המילה למה? בגלל ש... מאיפה בא לך בכלל שיש בגלל? מאיפה בא לך שיש סיבתיות? מאיפה בא לך התפיסה של הסיבתיות? עכשיו, זה תחושות שהן מאוד פנימיות, שהבן אדם תופס אותם כמחויב. זאת אומרת, אין, מחויב שזה בגלל זה. אבל מי אמר שזה בגלל זה? אני כאילו מדבר על מחויבים, שכאילו כולם מסכימים שזה בגלל זה. זאת אומרת, אתה בטוח שזה בגלל זה. אתה לא מסוגל מה? אתה רוצה להגיד לי שיכול להיות שאני אסבר בכלל בלי קשר לזה שאכלתי קודם? זה ככה, בגלל זה אתה חיים, אבל... לא נכון, בגלל הפירוש שאתה מפרש את הזיכרונות שיש לך כרגע. מה זה ניסיון? אבל זה גם סוג של... האם פעם אחת בחיים שלך, האם יש דבר אחד בחיים כולם שאתה מסוגל להוכיח לי שהוא בגלל משהו אחר? האם יש פעם אחת שאתה זוכר שקרה משהו שאתה מסוגל להוכיח שהוא קרה בגלל משהו אחר? לא, אבל... אני הולכת על זה, לפי מה הלכת שהדבר קורה בגלל דבר? אתה יודע, אני חושב ש... בגלל דבר, כאילו, זה מאוד משנה. אבל איך אתה יודע שזה בגלל זה? איך אתה יודע שזה בגלל זה? ככה אמרו לך, תהיה סבר. ובסדר, כי ככה אמרו לך. אוקיי, כי ככה אמרו לך. והוא שאמר לך את זה, למה הוא חשב שזה ככה? ולמה אתה הבנת לו בכלל? מה אתה אומר? יכול שפעם שאנשים יאמינו באלים ולא במדע שדבר גורם לדבר, אז אולי הם חשבו שקודם קורה מסיבות אחרות, כאילו. אבל זה לא סיבתיות, אבל זה לא סיבתיות. בגלל אלוהים עשה לי. האל הוריד את הגשם, זה גם סיבתיות. זה סיבתיות אחרת. כן, אבל המוח תמיד חושב שיש סיבתיות כלשהי, שיש גם. עכשיו, דרך אגב, אם המוח היה חושב שיש סיבתיות כל הזמן, הוא גם לא היה עושה שום דבר. כי אז לא היה לך תחושה של בחירה. כי אם אתה בטוח שיש סיבתיות, אז איך יש לי אופציה לשנות? הרי זה הכל פה לפי סיבה, אז איפה יש לי בחירה בכלל? תחושת הבחירה נוצרת בתחושה של אקראיות. אם היית מרגיש שיש סיבתיות מלאה לכל מה שאתה עושה, גם לא היית מרגיש שיש לך בחירה. אתה הבנת מה שאני אמרתי? כן, הסיבה אבל היא לא אותה סיבה. אם היית מרגיש שלכל דבר יש סיבה, ושום דבר אין דבר שאין לו סיבה, אז לא יכול להיות שום דבר שקורה בלי שמשהו מחייב אותו לקרות. אז שום דבר לא יכול לקרות בלי שמשהו חייב אותו לקרות. ואז איך נוצר לך תחושת בחירה? תחושת בחירה פירושו יכולתי לשנות. איך אתה יכול לשנות? הרי יש מחויב, הרי יש סיבה. אתה לא יכול לפעול פוסטר, אין פוסטר, יש סיבה לכל דבר. אם עשית ככה זה כי ככה, אם זה ככה זה כי ככה, אין פה סיבה. אבל דווקא מה שעשית, נתן תוצאה כזאת עכשיו, וייתן תוצאה כזאת בעתיד. ומה הסיבה שפה נתן תוצאה כזאת, פה תוצאה כזאת? אין סיבה או בלי סיבה? אם אתה אומר שלכל דבר יש סיבה, אז גם יש סיבה למה פה זה נתן ככה. אבל הסיבה יכול להיות זהה בשתי המקרים? היא לא יכולה להיות זהה בשתי המקרים. נכון. כי זה סיבה ש... באופן חלקי היא דומה, אבל היא לא זהה. נכון. אז היא יכולה לתוצאות שונות. לא היא נותנת תוצאות שונות. חלקים שונים שדומים נותנים תוצאות שונות כי זה סיבות שונות. נכון. הסיבה עצמה לא יכולה להיות זה הפעמיים. אי אפשר להיות אותו סיבה פעמיים, כי זה מצב התחלתי שונה. נכון. מה שאני בעצם בא לומר, אני מראה עוד פעם שהמוח, מצד אחד הוא חושב שיש סיבה,
מצד שני, גם המוח בתוכו חושב שאין סיבה לכל דבר, שלא לכל דבר יש סיבה. כי אם המוח הוא חושב שלכל דבר יש סיבה, נגיד לא היית מרגיש בחירה. כי תחושת הבחירה היא פונקציה של אני לא מרגיש סיבתיות. עכשיו, מי שהוא באמת חכם, ומי שבאמת רוצה להבין את עצמו, ובאמת רוצה להבין למה הוא רוצה את זה ולא את זה, צריך להבין את כל המנגנון. אז איך מרגישים מאיפה באה הסיבתיות? אני אתן לך את התשובה. אז אתה שואל את התשובה? אני מספר לכם איזה דברים אני ניסיתי להבין לפני שהבנתי את מה שהבנתי. את הדברים האלה, גם את הדברים האלה, כי ניסיתי להיזכר מה הייתי לפני שהייתי. ניסיתי לראות איך אני יכול להבין כלום בלי ש... איך אני מדבר עליו ולא... כל הנושאים האלה חפרתי בהם כמה זמן שצריך עד שהבנתי אותם. כל זה בתקופה מסוימת מורכזת, או שזה היה לך לא... לא, יש את ההקדמות, ויש אחר כך שאתה אומר, טוב, עכשיו צריך להבין את זה. כאילו, חלל היה נגמר שלב הסיפורים, עכשיו אתה מצליח תשובות, אי אפשר רק להמשיך להתקשקש. אתה יכול לשלול את הרצון אבל, עקב זה שאתה מבין את הסיבה של הסיבה של הסיבה, למה אתה רוצה. אז זה כבר לא רצון חופשי. בסוף אתה שואל את הרצון. אז זאת אומרת, שואל את הרצון. איזה רצון? מה אתה מגדיר רצון? אם אני אוהב בחורות עם שיער שחור, יש סיבה. סיבה. אני יכול להגיע למצב שאני בכלל יותר לא יימשך לבחורות עם שיער שחור. כי אתה מבין שזה משהו אחר בכלל, שזה לא אתה. כן. ובזה זה גם מאבד את המשמעות שלך, כי אתה כבר תוצאה של משהו אחר, אז לך אין שום משהו לפני עצמך. זה בשלב של חקירה יותר עמוקה. איפה כל זה מוביל? מי שמסתכל על המנגנון של הסיבתיות צריך לשאול את עצמו, אוקיי, למה אני בכלל רואה סיבתיות? עכשיו, הסיבתיות, תקשיבו, אין תשובה, תקשיבו טוב עכשיו, אין תשובה מוחלטת לשאלה למה אני חושב שזה סיבה של זה. אבל יש דרך לא לקבל, לא להרגיש רע מזה שאתה לא מבין למה. עוד פעם הכל. אין תשובה מוחלטת לשאלה, למה אני חושב שזה סיבה של זה וזה לא סיבה של זה? אין תשובה מוחלטת. אבל יש משהו שאם אתה מתבונן בו, הוא יחסוך לך את השאלה למה ככה ולא ככה. אז אני מסביר מה הדבר, אבל אני שואל לך מה הסיבה, ואז אתה אומר, רגע, כשאני חווה סיבתיות, מה זה בעצם תחושה שמתלבשת לתחושה פנימית יותר? תחושה של שינוי. כאילו תחושת הסיבתיות היא בעצם משהו, היא בעצם פרופרטי, היא בעצם מאפיין של משהו בסיסי יותר. קודם כל אני בטוח שיש אירועים שקרו, ועכשיו אני אומר, עם סיבה או בלי סיבה. אבל אז אתה אומר לעצמך, בוא נלך אחד יותר עמוק, במקום לחקור למה אני חושב שזה בגלל זה, בוא נחקור בכלל למה אני חושב שזה שונה מזה. אנחנו פה שאלנו, למה אתה אומר שזה בגלל זה? אני אומר, תשאל שאלה אחת יותר פנימה. כאילו אתה אומר, טוב, זה שזה וזה שונה, אם זה ברור. זה שזה קדם לזה וזה אחרי זה, זה ברור. אבל השאלה שלנו רק, למה זה, למה אני חושב שזה בגלל זה או לא? איך עוד אחד אחורה, למה אני בכלל חושב שזה לפני זה וזה לפני זה? אז אתה מטיל ספק יותר פעמים, אתה אומר, גם מי אמר שזה לפני זה וזה אחרי? אולי בכלל זה הפוך. מה שדיברנו קודם, אולי בכלל מה שאתה חושב לפני ואחרי, אולי בכלל אתה מתבלבל. הרי גם לפני ואחרי זה בכלל תחושה סובייקטיבית. אתה מבין את הכוונה? הסיבתיות היא נגזרת, כאילו קודם כל אתה בטוח שזה לפני וזה אחרי. ועכשיו אתה גם זוכר שזה קרה הרבה פעמים, ואז אתה גם מניח שזה סיבתיות, נניח. Okay? אבל אם הייתי אומר לך, שמיכל, מי אמר שלפני ואחרי הם צודקים? אולי לפני ואחרי שלך התבלבלו? האם אתה יכול להוכיח שהלפני ואחרי שלך הם באמת לפני ואחרי? תסביר את זה על הנייר פה. דוגמה. אתה רואה נייר? נייר שלם. נייר קרוע. עכשיו יש לך שתי תמונות במוח. יש לך תמונה של נייר שלם ותמונה של נייר קרוע. בסדר, למה הוא קרוע? כי הוא קרע אותו. עכשיו, מה אתה מניח? מה אתה יודע? אתה יודע שקודם היה נייר שלם, שיש נייר קרוע. עכשיו יש לך שתי תמונות, יש לך תמונה של נייר שלם, תמונה של נייר קרוע. אז מה, תבינו כמה פעולות המוח עושה. כאילו זה, כאילו, מי שקולט אומר, מה, כל כך הרבה חישובים עשיתי לפני שהגעתי למסקנה הזאת? קודם כל, היית צריך לזכור את הנייר השלם, היית צריך לזכור את הנייר הקרוע, היית צריך להגיד רגע אחד. התמונה של הנייר השלם היא קדמה לתמונה של הנייר הקרוע. והתמונה של הנייר הקרוע היא תוצאה של הנייר השלם, של הרצף של האירועים.
אבל מי אמר בכלל שכשאתה אומר עבר ובא עתיד, מי אמר שזה עצמו נכון? אולי בכלל התבלבלת. זה שאתה רואה שתי תמונות, אני מסכים איתך שאתה זוכר, אני מסכים איתך שאתה זוכר תמונה של השלם תמונה של קרוע. אבל מי אמר שזה קדם לזה? אולי זה הפוך בכלל? למה אתה מספס את הקטע הזה שאתה קורא? כאילו, אני לא שומע אותך אומר, יש תמונה של לפני, יש תמונה שאני קורא, יש כמה תמונות, קריאה, עוד קריאה, עוד קריאה. מה האמת? אני מגדיר את זה לא נכון. זה לא שיש תמונה של שלם וזה. יש לך רץ, יש לך 1,000 תמונות, בסדר? אבל מי אמר שהן מסודרות נכון? אבל מי אמר שהן מסודרות נכון? אולי בכלל להתבלבל לך הסדר? אולי בכלל להגיד את זה הפוך? אולי בכלל מה שקרה, שקודם זה היה קרוע, ואחר כך השלמתי את זה וזה הפך מסוים, כי אתה התבלבלת וחשבת על הפך את העבר. אז חוקי הפיזיקה נכנסים? זה תצפיות של... לא, גם חוקי הפיזיקה. יש, גם בפיזיקה, יש שאלה, אולי ציר הזמן, אולי חצי הזמן רץ הפוך. גם זו שאלה כזאת גם בפיזיקה. בפילוסופיה של המדע, לא במדע. בכל מקרה, מה שזה אומר, שאם אתה רוצה להבין מה עבר לך במוח לפני שחשבת שזה בגלל זה, תנסה להבין מה עבר לך במוח לפני ש... עוד פעם, לא. אם אתה רוצה להבין מה עבר לך במוח שחשבת שזה בגלל זה, תנסה להבין מה עבר לך במוח שחשבת שזה לפני זה. כי קודם יש את הלפני אחרי, אחר כך יש את הסיבתיות. הסיבתיות מתלבשת על לפני אחרי. אז אם אתה רוצה להבין את שורש הסיבתיות, נסה לחקור את שורש הלפני אחרי. אם אתה מנסה להגיד, אוקיי, אז אני מבין שלפני ואחרי, לפני ואחרי, ואז על זה אני מלביש סיבתיות, שזה גם בגלל זה. שהוא לפני ואחרי, בגלל או לא בגלל, אבל שלפני ואחרי. אני אומר, אוקיי, ומאיפה נובע התחושה של הלפני ואחרי? מה איזה הנחה בסיסית קודמת ללפני ואחרי? התחושה של השינוי. קודם כל אני מניח שזה שונה מזה, עכשיו אני מניח שזה לפני ושזה אחרי, עכשיו אני מניח שזה בגלל זה. ראינו כמה חישובים המוח עושה על, על דבר פשוט. כשאתה הולך ברחוב, כמה פעולות המוח עשה בחלקיק של רגע? כמה פעולות? קודם כל אני מניח שזה שונה מזה, אחר כך הוא מניח שזה לפני ושזה אחרי, אחר כך הוא מניח שזה בגלל זה, והוא גם היה צריך לשקלל זיכרונות, וזה סתם.